אז מה קורה חברים? והיום אנחנו הולכים לאכול אוכל, כמובן. איזה כיף פיצוצים, איזה כיף פיצוצים. טוב, בואו נמשיך. קיצר. נק נגיע. כן אתה, הנה בשר על הבוקר. כדורי פירה. זה שיט. אתה קריפ. כסף. בוא נאכל אותו. טוב, עכשיו זה כדורי פירה. רגע, שרדתי את זה. אוקיי. We have a ביסלי. בוא ננסה לפתוח את זה. מה עם אבא שלך? זה ברי. מה אתה עושים? איזה דפוק. איזה טעם של גריל. מה הבעיה שלי? בוא נאכל טיפה. דירוג איזה ואיזה. לא, מה עם אבא שלי? דירוג בארגזים. ארגזים כמו שיש לי. סתם שיש לך הרבה מוחות. איזה דפוק. רגע, אבל זה הקרע שלה. מה? מה? מה אתה אומר? הנה נגד. מה זה? אתם רואים? טאפו צ'יפס חריף. לא נורא. לא, שים פה, שים פה. את הבמבה ואת הביסלי שים פה ואת הביסלי. זה לא נפתר. הדברים האלה. רגע. סומסרי. מה זה רק לנו? סתם אחד. זה אמור להיות לך. זה מדהים. לא יכול בכלל. לא. קריב. טיפה. נו, נכון לי. תביא את זה. אוקיי. יש את הדובדוב. שקלן צריך. חזרנו, הבאנו כוסות מים. כמו שאתם רואים, כוסות מים. ובשביל השתייה הזאתי. אוקיי. מרגו בטעם מסטיק. בטעם מסטיק, בסטיק, שסטיק. אוקיי, נשבר. קודם שמים את הבמבה. ילד. לא, יצא לי במבה בסורת שניצל ישראל. מה? מה זה אומר? שצריך להיות שניצל. טוב, את הבומבה תריחו. תסתכלי ותראו, אומייגאד. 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 תריחי.